על גוף האדם. פודקאסט לילדים. כותב ומגיש דוקטור יאיר פוזניאק. משתתפים דניאל, יואב ואילת פוזניאק. תינוק קטן זה אחד הדברים הכי חמודים שיש. אם יש לכם אח או אחות קטנים, אתם אולי זוכרים את הימים הראשונים שלהם בבית החולים, ואז בבית. תינוק קטן הוא חסר ישע לחלוטין, וזה אומר שהוא לא מסוגל לעשות שום דבר בעצמו. לא לזוז, לא לדבר, לא ללכת לשירותים, ולא לאכול. זה לוקח איזה זמן עד שהם מתחילים ללכת בכל הבית, לטפס על כיסאות, לגנוב במבה מהארון, לקפוץ מהספה ולקחת טושים טל, תביא לי את הטוש. לא על הקיר. לא! טל הוא אחיהם הקטן של יואב ושל דניאל. בזמן שהפרק הזה יוצא לאור, טל בן 1.5 שנה, וכן, הוא מאוד מאוד עצמאי וחמוד. אבל גם הוא, כמוכם וכמוני, היה תינוק פעם. חשבתם פעם על משמעות המילה תינוק? ולאיזה מילה היא דומה? בעברית המילה תינוק נגזרת מהשורש ינק, וזה בגלל שהדרך העיקרית והיחידה של התינוקות האנושיים לאכול היא לינוק חלב. ולא רק של תינוקות אנושיים, גם לבלדות של זברות, אריות, חתולים, נמרים, זאבים, כלבים, פילים, איילים, קנגורואים, דולפינים, עטלפים, מרפדים, דובים, צבעים, קופים, עכברים, קרנפים, היפופוטמים, ג'ירפות, שפנים, ארנבים, סוסים, ובטח שכחתי עוד מלא. זו דרך ההזנה העיקרית. בפרק הזה נצלול לעולמם המופלא של היונקים, ולהכיר יונקים מופלאים שאולי לא ידעתם בכלל שקיימים. לפני כמה מאות מיליוני שנים שלטו ביבשה הדו-חיים, שהיו הראשונים שהטילו ביצים שמזכירות את הביצים שמטילים היום הזוחלים והציפורים. מהיצורים האלה התפצלו שני ענפים. ענף אחד הוא הענף שכולל את הזוחלים וביניהם הדינוזאורים. הזוחלים הם אלה ששלטו ביבשות במשך 200 מיליוני השנים הבאות, עד להכחדה הגדולה של אחרי עידן הקרטיקון, שממנה שרדה רק קבוצה קטנה של דינוזאורים שהתפתחה לעופות של היום. הענף השני שהתקיים לצד הזוחלים והדינוזאורים, אבל היה הרבה פחות משמעותי מהם באותה תקופה, הוא ענף היונקים. התכונה הבולטת ביותר של יונקים היא שהם יונקים. אצל כל נקבות היונקים יש בלוטות שמייצרות חלב, וכל ולד מקבל חלב דרך הבלוטות האלה. ולד הוא מילה כללית שמתארת יונק שעכשיו נולד, למשל תינוק של בני אדם או גור של כלבים או חתולים. רוב היונקים שאנחנו מכירים נולדים עם רפלקס יניקה. זה אומר שהם לא צריכים ללמוד לינוק, הם יודעים לעשות את זה אפילו לפני שהם נולדים. אנחנו יודעים היום מצילומים של עוברים שנמצאים בבטן שהם מוצצים אצבע כהכנה לפעולת היניקה עוד לפני שהם נולדים. כשתינוק קטן או גור קטן נולד, בדרך כלל הם מתחילים לינוק מבלוטות החלב שלהם תוך כמה דקות עד כמה שעות. תחשבו איזה מזל זה שתינוק קטן יודע בדיוק מה לעשות, וזה מה שמאפשר לו לשרוד. סליחה, אז אני צ'ארלס דרווין נדחף, רק מציין שזה היה מזל רק בהתחלה, ומאז זו ברירה טבעית. You know what I'm saying? תודה צ'ארלס. יש קבוצה אחת של יונקים שבה קורה משהו קצת שונה. הם נקראים יונקי הכיס, והם כוללים חיות כמו קנגורו, קואלה, וומבט, אופוסום וחיות קטנות יותר. ההיריון של יונקי הכיס יותר קצר, והוולדות נולדים הרבה פחות מפותחים. מכיוון שאין להם ממש סיכוי לשרוד ולהסתדר לבד, הם מבלים זמן ממושך בתוך כיס שנמצא באזור הבטן שלהם. שם חם ונעים, והם ממשיכים את הגדילה שלהם. בלוטות החלב נמצאות בתוך הכיס, וכאשר הכיס מתכווץ, הבלוטות מרססות חלב שמגיע גם לפה של הוולדות הקטנים. החלב של נקבות היונקים הוא שייק בריאות ממדרגה ראשונה. הוא מכיל סוכרים, חלבונים, שומנים, ואפילו תאים ונוגדנים של מערכת ההגנה, שיכולים להגן על הוולדות הקטנים, עד שמערכת החיסון שלהם מפותחת מספיק כדי להגן עליהם.
בשנים האחרונות אנחנו מגלים גם מרכיבים בחלב האם של בני האדם שהתינוקות עצמם בכלל לא יכולים לעכל, אבל הם חשובים כדי להזין את החיידקים שנמצאים במעיים של התינוקות. זה מאפשר בנייה של אוכלוסיית חיידקים טובה יותר אצל התינוקות, שעוזרת להגן עליהם מפני זיהומים, מקדמת את יכולת העיכול שלהם, ואפילו עוזרת למוח שלהם להתפתח. תינוקות של בני אדם יונקים חלב מרגע הלידה, ובדרך כלל במשך שנה לפחות. אין להם שום ברירה אחרת, בין השאר כי גם אין להם שיניים. חשוב לדעת שלא כל הנשים מסוגלות או רוצות להניק את התינוקות שלהן. יש נשים שיש להן בעיה גופנית בייצור החלב, ויש נשים שבוחרות שלא להניק את התינוקות שלהן, מכיוון שפעולת ההנקה לא נוחה או נעימה להן, או מסיבות אחרות. לכן אנחנו בני האדם פיתחנו תחליפי חלב. בעצם מדובר באבקה, שכשמוסיפים למים, היא הופכת למשהו מאוד מאוד קרוב לחלב של אם, וגם מכילה את החומרים החשובים שהחלב מכיל. גם תינוקות שניזונים מתחליפי חלב שכאלה, מתפתחים להיות בריאים וטובים. למעט ייצור החלב, יש עוד כמה תכונות שמיוחדות ליונקים. כמעט לכל היונקים יש שערות שמכסות את הגוף. כמות השערות יכולה להשתנות במקומות שונים בגוף ובין מין למין, אבל אצל כל היונקים השערות עוזרות בוויסות הטמפרטורה, בהגנה מפני מזהמים ולפעמים גם בהסוואה. לכל היונקים יש אפרכסת, שהיא החלק החיצוני של האוזן. האפרכסת עוזרת לרכז את הצלילים לתוך האוזן הפנימית, ובכך משפרת את השמיעה. במינים מסוימים, האפרכסת אפילו עוזרת בשמירה על טמפרטורה יציבה. למשל, שועל הפנק שחי במדבר, מפורסם באפרכסות הגדולות שלו. האפרכסות מלאות בכלי דם, והשטח הגדול שלהן מאפשר להרבה חום להתנדף מגופו של הפנק, וככה הוא מתקרר. תכונות נוספות שמייחדות את היונקים, הן הימצאות של 3 עצמות בתוך האוזן, תאי דם אדומים שאין בהם גרעין, ושריר השרעפת שמסייע בנשימה. ועכשיו הגיע הזמן להכיר את היונקים המופלאים בעולם. 10 בעלי חיים משונים, מוזרים או מצחיקים, שכולם שייכים למחלקת היונקים. שימו לב, לתיאור של הפרק אני אצרף קישור לעמוד הוויקיפדיה של כל אחד מבעלי החיים שנדבר עליהם. אתם ממש מוזמנים להיכנס, לקרוא ולהסתכל. בואו נתחיל. מצעד היונקים המופלאים של מסע אל גוף האדם. עטלף הפטיש. עטלף הפטיש הוא עטלף שחי באפריקה, הוא העטלף הגדול ביותר שחי שם, עם מוטת כנפיים של 1.1 מטר, שזה המון. קודם כל, בואו נעריך את העובדה שגם יצורים מעופפים כמו העטלף הם יונקים. יש להם כנפיים שהן שונות מכנפיים של ציפורים, ומאוד שונות מכנפיים של חרקים, ובתוכן עצמות שמכוסות באור. עטלפים באופן כללי הם יצורים די נוחים שאוהבים שעוזבים אותם בשקט. רובם ניזונים מפירות ופעילים בעיקר בלילה, ובהחלט יכול להיות שיצא לכם לראות להקות של עטלפים מעופפים להם מעץ לעץ גם כאן בישראל. אבל לא עטלפי פטיש. עטלפי הפטיש קיבלו את השם שלהם מהראש הענקי שלהם, שקצת מזכיר פטיש. לראש יש אף עצום ושפתיים ענקיות, שמסייעים לעטלפים הזכרים לייצר קולות חזקים במיוחד כדי למשוך את הנקבות וגם כדי לנווט. מיתרי הקול של הזכרים גדולים פי 3 מאלה של הנקבות. עובדה מעניינת נוספת לגבי עטלפים היא שמכיוון שהם מנווטים הרבה בחושך, הם עושים שימוש בקול שלהם כמעין מגלה כיוון ומרחק. הם משמיעים קול שפוגע בעצמים שסביבם ומוחזר אליהם. את הקול הזה אנחנו בני האדם לא מסוגלים לשמוע, אבל העטלף כן. על פי מהירות החזרה והכיוון, העטלף מצליח להבין איפה יש קירות, משטחי נחיתה, ואפילו איפה נמצא הטרף שלו. חדשן חד קרן. מה אמרתי עכשיו? חדשן חד קרן? אז יש דבר כזה חד קרן? החדשן חד קרן הוא סוג מופלא של לוויתן. אז קודם כל זו הזדמנות טובה להזכיר שלא כל היונקים מתהלכים על פני האדמה. במהלך האבולוציה, חלק מהיונקים חזרו לים והתפתחו אצלם שוב התאמות לשחייה.
אבל הם המשיכו לנשום באמצעות ריאות. הלוויתנים והדולפינים הם הדוגמאות המוכרות ביותר ליונקים ימיים. אז החדשן חד קרן הוא סוג של לוויתן שחי באזורים הקפואים של הקוטב הצפוני, והמאפיין המדהים ביותר שלו הוא מעין חרב ענקית שיוצאת מהפה שלו קדימה, ממש כמו אצל דג החרב, רק שפה לא מדובר בדג. החרב של החדשן גדולה יותר מהחרב של דג החרב, ויכולה להגיע ל3 מטרים, למעלה משליש מאורך הגוף כולו. החרב משמשת כנראה גם לטריפה של דגים קטנים, גם כאיבר חישה וגם למשיכה של נקבות. ברווזן. הברווזן, או הפלטיפוס, מהווה סוג מאוד מיוחד של יונקים. בניגוד לכל מה שתיארנו עד עכשיו, הברווזן הוא יונק שמטיל ביצים. כן, ממש כמו עופות או זוחלים. הוולדות הקטנים שיוצאים מהביצים יונקים מבלוטות החלב של הנקבה. ברווזנים חיים באזור אוסטרליה, ויש להם גוף שעיר וחום ומקור שטוח ורחב מאוד, שדווקא לא נפתח כמו זה של העופות, כי הפה שלהם נמצא מתחתיו. הברווזנים אוכלים יצורים קטנים שנמצאים במים, וכדי לתפוס אותם, הם צוללים תוך שהם סוגרים לגמרי את העיניים, האוזניים והנחיריים. לאורך המקור יש עברי חישה שמאפשרים להם לדעת איפה הטרף שלהם נמצא. הברווזנים הם בין היונקים הנדירים שהזכרים שלהם מייצרים ערס, כמו נחש או דבורה. הם משתמשים בו בעיקר כדי לדחוק זכרים אחרים במאבק על נקבות. עצלנים. העצלנים הם מין מיוחד של יונקים שקצת מזכירים קופים, אבל הם ממש לא. הם נפוצים ביערות הגשם של דרום אמריקה וחיים אך ורק על העצים. הם יורדים מהעצים רק בשביל ללכת לשירותים. קוראים להם עצלנים כי הם עושים הכל ממש לאט. בין השאר, כי הם בקושי רואים ושומעים משהו. למרות שהם בקושי זזים, הם דווקא לא ישנים הרבה, ומבלים את רוב זמנם בלחפש אוכל ולשחק על העצים, אבל הם פשוט עושים את זה ממש לאט. איי. כן, שמעתם נכון. האיי הוא סוג של למור. למור הוא החיה ששרה בסרט מדגסקר את השיר I like to move it. I like to move it. שיואב ודניאל, ואולי גם אתם, מאוד אוהבים. זה לא מפתיע, כי למורים חיים בעיקר באי מדגסקר שליד אפריקה. הלמורים הם למעשה גלגול מוקדם של קופים. האיי הוא למור עם מאפיינים מיוחדים מאוד. הפרווה שלו שחורה, הזנב שלו שעיר ורחב כמו של סנאים, העיניים שלו כתומות ועגולות, ויש לו יד שדומה במבנה שלה ליד של בני האדם, חוץ מאשר האצבע השלישית. האצבע האמצעית שלו ארוכה פי 3 מהאצבעות האחרות. האיי מחפש מזון בצורה ייחודית. הוא נוקש באצבעות על גזעים של עצים, ומתוך ההד של הנקישה הוא מבין אם יש זחלים בתוך העץ. אם יש זחלים, האיי מחרסם את העץ ויוצר חור, שלתוכו הוא משחיל את האצבע האמצעית שלו ושולל את הזחלים מבפנים, ממש כמו שדייג מטיל חכה לים. בתרבויות מדגסקר ואפריקה, האיי נחשב ממש לקוף סתני ומסוכן. הוא לא באמת כזה, אבל מכיוון שהוא חולף בחשיכה, המקומיים שראו אותו ונבהלו, הצמידו לו את השם איי. בבי רוסה. הבבי רוסה הוא סוג של חזיר. באופן כללי, החזירים הם יצורים חברותיים ומאוד חכמים. גם הבבי רוסה הוא כזה. אבל בניגוד לחזרזירים החמודים והוורודים שאתם מכירים, לבבי רוסה, שהוא אפור, יש 2 זוגות חתים אימתניים. חתים זה בעצם סוג של שן ארוכה וחדה שבולטת מתוך הפה, ממש כמו שיש לפילים. הבבי רוסה יכול להשתמש בחתים האלה כדי לצוד או להילחם עם זכרים, אבל יש לו איתם גם בעיה גדולה. 2 זוגות החתים גדלים כלפי מעלה והם לא מפסיקים לגדול לעולם.
הם גדלים ומתעכלים אחורה לכיוון הראש שלו, עד שכשהבבירוסה כבר מבוגר, הם מכבידים עליו ועל ההתנהלות שלו, ובמקרים ממש חריגים יכולים לפצוע אותו ואפילו להרוג אותו. קפיברה. הקפיברה הוא סוג של מחרסם. המחרסמים הם יונקים קטנים שהשיניים שלהם מפותחות מאוד והם משתמשים בהן בכל מיני צורות, לאכילה, להגנה ואפילו לחפירה של מנהרות. מבין המחרסמים המפורסמים תוכלו למצוא את העכברים, החולדות, הסנאים והבונים. מה שמשותף לכל המחרסמים זה שהם קטנים באופן יחסי, אבל לא הקפיברה. הקפיברה הוא המחרסם הגדול ביותר בעולם. הוא מגיע לאורך של 1.30 מטר ולמשקל של 50 קילוגרמים, שזה כמו כלב ענק. הקפיברה חי בדרום אמריקה וניזון בעיקר מצמחים ועשבים שאותם הוא יכול להשיג גם בצלילה. כשהוא צולל, הוא יכול להחזיק את הנשימה למעלה מ5 דקות בתוך המים. גרנוק. הגרנוק נקרא גם צבי ג'ירפה, כי יש לו מבנה של צבי, אבל צוואר ארוך כמו של ג'ירפה. זאת אולי הזדמנות טובה להסביר משהו על ג'ירפות רגילות. אתם כבר יודעים שזו חיה מאוד מאוד גבוהה. אם ראיתם פעם ג'ירפה שותה מים, אתם יודעים שהיא מפסקת את הרגליים הקדמיות, כי אחרת היא פשוט לא תגיע לקרקע. הדבר הזה מציב אותה בסכנה של זרימת דם מוגברת לראש, שבעקבותיה היא יכולה להתעלף. לכן, לג'ירפות יש מערכת מורכבת של שסתומים בכלי הדם, שמצמצמים את זרימת הדם למוח. גם לגרנוק יש צוואר ארוך מאוד באופן יחסי, הוא אוכל ממש כמו ג'ירפות. עולה על הרגליים האחוריות ומגיע לעלים של שיחים גבוהים או עצים נמוכים, וזה בניגוד לצבעים ולאנטילופות רגילים שניזונים מצמחים שקרובים יותר לקרקע. חולד עירום. החולד העירום הוא בעל חיים יפה. כן, הוא יפה מאוד אם אתם אוהבים להסתכל על גלילים לבנים ורודים עם שיניים ארוכות ועיניים קטנטנות. החולד העירום הוא מחרסם קטן שחי באפריקה. הוא מפורסם בכך שהוא עירום, כלומר אין לו שיער בכלל, למעט זיפים ושערות שיוצאים מפה ומשם. הוא חי בעיקר במחילות מתחת לאדמה, והוא גם היונק היחיד שאין לו את היכולת לבסט את טמפרטורת הגוף שלו. השיניים הקדמיות שלו ענקיות ביחס לגוף, והשפתיים נמצאות מאחוריהן. באופן כזה, החולד יכול לחפור מערות באמצעות השיניים, בלי לאכול חול. ובנוסף, החולד העירום איננו מרגיש כאב בכלל. אם אתם חושבים שזה טוב לא להרגיש כאב, מוזמנים לחזור לפרק מספר 23. המחילות של החולדים הן עיר של ממש מתחת לקרקע. הן יכולות להימשך לאורך מספר קילומטרים, והן מחילות מטבח, חדרי שינה ושירותים. באמת, יש שם חדרים מיוחדים שהחולדים חופרים, שבהם מתרכזים הצאצאים, חדרים לאחסון מזון, ואפילו חדרים מיוחדים לעשיית צרכים. קוף חותמני. הקוף החותמני כשמו כן הוא, קוף בעל חותם או אף מיוחד. מיוחד זה אומר גדול ומשתלשל. יכול להיות שהנוכחות של החותם הזה עוזרת לו להשמיע קולות חיזור, ודומה לעטלף הפטיש. הקוף החותמני ניזון בעיקר מעלים, פירות ואגוזים, שעושים לו המון גזים בבטן, ולכן הוא מסתובב רוב הזמן עם קרס ענקית, ויש מצב שגם מפליץ לא מעט. הקוף החותמני שייך למשפחת הקופים בעלי הזנב. אתם מכירים כנראה לא מעט קופים כאלה. אבל לפני 25 מיליון שנים, שזה ממש לא הרבה במושגים של אבולוציה, חלק מהקופים איבדו את הזנב. הזנב היה משמעותי עבור הקופים שחיו בסביבות עצים, כי הוא עזר להם לנווט, להתעלות ולשמור על שיווי משקל. לאט לאט הלכה והתפתחה קבוצה חדשה של קופים ללא זנב. גם מאפיינים אחרים שלהם השתנו לאורך השנים. הגוף נעשה גדול יותר, הידיים נעשו עדינות יותר, הגולגולת שינתה צורה וגם הפנים. גם הענף הקטן הזה של הקופים חסרי הזנב התפצל מאז לענפים קטנים יותר. בקצות הענפים האלה נמצאים בסך הכל 4 סוגים של בעלי חיים. האורנגוטן,
הגורילה, השימפנזה ניחשתם נכון, האדם. המסע שלנו לאורך מיליוני שנות אבולוציה, שנמשך כבר 10 פרקים, כמעט מגיע להווה. אבל את החלק המעניין ביותר השארנו לסוף. בפרקים הבאים נשמע את סיפורו של הומו ספיאנס, האדם המודרני. נעקוב אחר השורשים של בני אדם מאפריקה ועד להשתלטותם על העולם. נדבר על המהפכות שעברו על בני האדם והפכו אותנו ליצורים המופלאים שאנחנו היום. וגם נכיר את האחים הקדומים שלנו, בני האדם האחרים, הניאנדרטלים, הארקטוסים וההביליסים, שחיו פעם יחד איתנו על כדור הארץ ונעלמו מסיבות מסתוריות. מוזמנים להצטרף אלינו לפרקים הבאים של מסע אל גוף האדם, סיפורו של הומו ספיאנס. זה היה מסע אל גוף האדם. אני דוקטור יאיר פוזניאק. פרקים נוספים באתר הבית שלי, yairpozniak.com. עקבו אחריי באינסטגרם, dr יאיר פוזניאק, והצטרפו לקבוצת הטלגרם של מסע אל גוף האדם.